איתי, קודם כל אני רוצה להגיד לך תודה רבה, גם על חשבון הזמן שלך. אני חושב שזה מפגש מדהים, ויכול להיות שבקבוצה קוראים לזה טראבל טק, אבל מבחינתנו זו הקבוצה של איתי, אז כל הכבוד. בית מוג'ו... תוסיף לו חצי דקה. בית מוג'ו היא אפליקציה ייחודית במינה, שפיתחנו והשקנו בברלין בקיץ האחרון. היא בעצם מאפשרת לבצע סיור קולינרי עצמאי, ללא תלות במדריך, ללא תלות בקבוצה, עם אוכל כלול בפנים, עם תוכן ונביגציה, והכל באמצעות הטלפון הנייד. בואו נראה שנייה איך זה עובד. בגדול מה שהאפליקציה עושה, אני אחזור למסך הקודם, האפליקציה מאפשרת לך בעצם כמשתמש להוריד מסלול, אתה רוכש אותו באמצעות האפליקציה, וברגע שאתה מתחיל אותו ביד, יש לך מפה, היא לוקחת אותך בין נקודות עניין ובין טעימות. כשאתם מגיעים לטעימה מסוימת, לוחצים על ממש, מבצעת מימוש מול בעל העסק, הוא מקבל הודעה שעכשיו מיכאל מימש טעימה, ונותן לכם טעימה בתמורה. הטעימה הזאת היא מספרת סיפור של מקום, זה לא סתם, זה לא בופה. היא מספרת סיפור של מקום, ואנחנו בוחרים בעצם בכל מסלול כזה 6 טעימות שונות, שמייצגות בצורה שונה סיפור אחד באותו מקום, ובעצם עוזרים לכם להכיר את המקום דרך חלון של אוכל, דרך חלון של ניווט וגילוי עצמי, ושוב, מבלי להיות תלויים בקבוצה ועם הרבה מאוד פלקסיביליות מבחינת מזון. השקנו את בית מוג'ו בברלין, כמו שאמרתי, אנחנו מציעים שם היום 6 מסלולים שונים, גם מסלולים שכוללים אוכל, גם מסלולים שכוללים אוכל בשילוב עם אופניים למשל, שבהם שוכרים אופניים יחד עם הסיור עצמו. יש אפשרות, בגלל שזו טכנולוגיה, לאפשר למישהו צמחוני לעשות סיור צמחוני, ולמישהו לא אוכל גלוטן לעשות סיור בלי גלוטן, אז זה נותן הרבה מאוד מקום להעדפות אישיות. השקנו את זה לפני חודש וחצי בירושלים. בירושלים אנחנו מציעים 6 מסלולים נוספים, כולל למשל סיור לילה, כולל סיור קונספט, שלמשל לוקח אתכם בעקבות המעמד היצירתי של ירושלים. יש דבר כזה למי שתהה. יש לנו סיור בין מזרח למערב העיר, וכרגע ביקורות הייתי אומר הן בכלל לא רעות. מה שאנחנו הולכים לעשות עד סוף הרבעון הראשון, תחילת הרבעון השני, זה להשיק את זה בתל אביב, לונדון, ברצלונה ורומא. ואני מזמין כל מי שחושב שהמוצר שלנו רלוונטי אליו, או חושב שהמוצר שלו רלוונטי אלינו, להיות איתנו בקשר, ומידע מוג'ו BBD.